שלום, היום אנחנו נדבר על השאלה שמעסיקה הרבה, גם רווקים, גם נשואים, גם נשים, גם גברים, איך מצליחים בחיי נשואים? באמת, צריך לדעת שזה סוד גדול, זה לא פתרון של זבנג וגמרנו, זה לא פתרון, אני אעשה היום משהו, אז זהו, כל החיים שלי יהיו זה, יהיו סבבה, אלא זה כמו להתפלל, זה כמו לנשום, זה כמו כל דבר בחיים, זה עבודה יומיומית, אבל זה עבודה יומיומית ששכרה בצידה. זאת אומרת, אם אדם עושה את העבודה הנכונה, או במידה שהוא עושה את העבודה הנכונה, הוא זוכה לגן עדן בחיים שלו. פשוט לגן עדן. אנחנו מברכים בשבע הברכות, שמח תשמח רעים האהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. זאת אומרת, כשעושים את העבודה נכון, תואמים טעם גן עדן כאן בעולם הזה. ומכאן למדנו שכאשר לא עושים את העבודה נכון, אז תואמים טעם גיהנום כאן בעולם הזה. וכיוון שאני משמש כרב כבר מספר שנים, פגשתי גם את זה וגם את זה. זאת אומרת, פגשתי אנשים שהחיים שלהם גן עדן, ופגשתי אנשים שהחיים שלהם גיהנום, ופגשתי את כל הדבר על הרצף, כן? בין לבין. או במידה שככה נוהגים זה כך, במידה שאחרת נוהגים זה אחרת. צריך לדעת שהשאלה הזאת של התנהלות בחיי נשואים היא אולי השאלה הכי מהותית של החיים. זאת אומרת, זה לא תלוי כסף, זה לא תלוי חוכמה, זה לא תלוי שום תנאי חיצוני. זה תלוי באמת בשאלה, בעבודה הרוחנית שאנחנו עושים. ומהי עיקר העבודה שצריך לעשות? מה העבודה הראשונה שצריך לדעת? אז העבודה הראשונה שצריך לדעת שלמרות השוני שיש בין גברים לנשים, או לא למרות, בגלל השוני, בזכות השוני, בזכות האופי השונה שיש ביניהם, בין הבעל לאשתו, אפשר לייצר, להחזיר את הנשמה האחת למקומה. הרי אנחנו יודעים שהשורש שורש החתונה, שורש יצירת האיש והאישה, הוא בכך שהם היו דבר אחד. היו דבר אחד שמופיע בעולם פה בשני גופים שונים, אבל זה נשמה אחת בגופים שונים, והתובנה הזאת היא בסיס כל דבר אחר. ברור שיש לה אלפי פרטים המשתנים, אבל התובנה הזאת היא תובנת יסוד. עכשיו, היא תובנה שקל להבין אותה. בשכל אין דבר קל ממנה. כל אחד מבין שבעולם אין קיום לזכרים בלי נקבות, אין נקבות בלי זכרים. אין דבר כזה. אין משפחה שאין בה זכר ונקבה. אם אין זכר ונקבה, זה לא משפחה. ברור שיש לה ערך, יש לה ערך גדול. גם אדם רווק ורווקה, יש ערך לחיים שלו. אבל גילוי צלם אלוקים, גילוי הכוח המיוחד של האדם, הוא מגיע משם. כן? לכן אנחנו אומרים שבחתונה מתגלה צלם אלוקים. איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. מתגלה מבין השכינה, גילוי אלוקים בעולם, הוא מתגלה מהזוגיות שלהם. לכן זה נקרא קידושין, קדושה. כי כשהם מתחתנים, באה לעולם קדושה אדירה. באה לעולם ברכה אדירה. ואת הנקודה הזאת צריך לזכור 24/7. 24/7. ככל שמוסיפים בחיי הנישואים יותר אהבה,
יותר שכינה שורה בעולם. יש כאלה אנחנו מברכים, משמח ציון בבניה. נכון? שמח תשמח רעים האהובים, כשמחך יצריך בגן עדן מקדם, נכון? ברוך אתה השם, משמח חתן וקלה. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, זה כמו גן עדן מקדם. אפשר להביא לחיי נושאים כמו גן עדן מקדם. או שאתה אומר, סוף תסיס ותגיע להכרה, מי זאת הכרה? בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה, ברוך אתה השם, משמח ציון בבניה. הציון זאת השכינה. היא שמחה מתי? כשאנחנו מתחתנים. יש שמחה לשכינה, יש שמחה לציון, ירושלים נבנית. ירושלים נבנית שאנחנו מתחתנים. או כמה אתה, כמה חיבור יש בחיי הנישואים שלכם. האם יש חיבור? או שאתם חיים כמו שניים שונים חלילה בבית אחד? או יום כן, יום לא? או חיבור שרק 50% כוח? או חיבור של 100% כוח? כמה אהבה יש וכמה ניצול יש בחיי הנישואים? כמה זה... זאת השאלה. ככל ש... הקשר הוא יותר בריא והדוק ומאיר ושמח, יש יותר השראת שכינה. שמעתי פעם מאבא שאומר, חידוש מאוד פשוט. הוא אומר, על מי נאמר כל המשמח חתן וקלה, כאילו בנה חורבה מחובות ירושלים? אז רוב בני אדם אומרים, וזה גם מה שאני אמרתי, כל האורחים שבאים, והתזמורת שמגיעה, והחברים שבאים, ומי שמביא מתנות, ומי שרוקד וכו'. נכון. אבל לפני כל המעטפות האלה, זה החתן והכלה עצמם. החתן שמשמח את הכלה. עליו נאמר כל המשמח החתן והכלה, כאילו בנה חובות ירושלים. יותר מכולם. על הכלה שמשמחת את החתן. על החתן שמשמח את עצמו. על הכלה שמשמחת את עצמה. א', זה א'. כל מה שאחרים עושים, זה בשביל שזה יהיה הכי טוב. שמע כל ה... מעטפות האלה, כדי שהחתן והכלה ישמחו אחד בשני. אחרת, אפשר לייצר חתונה באיזה צריף, עם 10 אנשים, אפילו בלי צריף, בחצר, עם 10 אנשים. בלי אוכל בכלל, אפילו בלי יוגיות. חתונה יוצאים בידי חובה. אפילו אנשים עושים חתונה ב-100,000 שקל. למה? שמה עושים את זה? את הצ'קים? שמה עושים אחד אמר לשקל? כדי שתהיה שמחה. שמחה למי תהיה? לכולם, אבל בעיקר לחתן והכלה. זאת אומרת, קונים שמחה ב-100,000 שקל. קונים שמחה לרגע ב-100,000 שקל? לא, קונים שמחה לחיים ב-100,000 שקל. כי אין דבר שמביא ברכה לבית יותר מהשמחה. שווה לשלם עליה 100,000 שקל, זה אפילו קנית משהו בזול. שילמת 100,000 שקל כדי שמחה? עשית עסקה טובה. קנית 100,000 שקל, קנית חיבור יותר טוב, תובנה יותר טובה, מדרגה רוחנית יותר טובה. זאת אומרת, רמת הקשר בין איש לאישה, עוצמת הקשר בין איש לאישה, היא דבר ששווה לא 100,000 שקל, הרבה יותר. רוב נתם שלום לזה 100,000 שקל. של מה 100,000 שקל? לא בשביל שור. בשביל שיהיה ביניכם יותר שמחה. מכיוון שזה כל כך חשוב, אז יש בדבר הזה הרבה מניעות. כמו אומרת, לקה כתובה, לקה בתיר, תיגרה. אין חתונה, מלי וכוחים. מה זה ויכוחים? לא רק ויכוחים חיצוניים בין האבא של החתן לאבא של הכלה, מי ייתן יותר כסף לחתונה. ואיזה מנות יהיו ו... לא, לא, זה חיצוניים. זה קיים. פנימיים.
יש הרבה ספקות. גם אם זוג יוצא שנה וכבר... ובטוח שהכל בסדר, יש פרפרים בבטן ויש ספקות ו... ובחיות ודמעות וניתוקים וחיבורים ו... תמיד זה כך. תמיד זה כך. לא בגלל שזה לא נכון. שזה תהליך. תהליך, תהליך החיבור הוא תהליך כל כך, בוא נאמר ככה, הוא כל כך עליון, שמטבע הדברים נאחזים בו כל הקליפות. ולכן צריך לעשות אותו הכי שמור שיש. יש הרבה הלכות שנועדו לשמור על, על האוצר הזה, שלא חלילה ייפגע. כל הלכות צניעות, הם, זה למעשה. מה זה כל הלכות צניעות? כל הלכות צניעות באות לומר, שמור על זה מכל משמר, שלא ייפגע. שמור על זה הכי שאפשר, שאפשר שלא ייפגע. לא רק כדי שזה ימשיך לכל החיים, שזה משימה חשובה, אלא כשזה ימשיך כל החיים בווליום הגבוה, ולא בווליום המינימלי או משהו באמצע. ואם פה צריכים ברכה, אז הברכה צריכה להיות ש... שהבית שלכם לא רק ישמר בניין עדי עד, אלא שהאהבה ביניכם תישאר אהבה עדי עד. שהאהבה שתהיה ביניכם היא כל הזמן תתעצם ותעלה. שהכבוד שיהיה ביניכם הוא רק יתעצם ויעלה. שלא יהיה, לא נתת שום מקום לשום דבר שיפריע בכבוד הזה, ובאהבה הזאת, ובחיבור הפנימי. כי ככל שהוא יהיה יותר טוב, כל הברכה הבית תהיה במכפלות. וזה המפתח. אין כלי מחזיק ברכה אלא השלום. אז אני מכיר זוגות שקיבלו החלטה בחתונה, אנחנו לעולם לא נריב. ועומדים בזה. אני מכיר כמה כאלה. לעולם לא נריב. אנחנו לעולם לא נכנס אחד על השני. גם אם הסיבות נכנס, לא נכנס. כי באמת, אין שום סיבה בעולם זאת אומרת, לא שווה. אתה זורק לפח 100,000 שקל בשביל להרוויח 1,000 שקל. כלומר, אתה מאבד טובה הרבה. אז זה באמת עבודה כזו פשוטה, לאדם להישמר מהכעס, אבל יש סיפור על זה, סיפור לא קשור לחיי נישואים, אבל סיפור מדהים. כותב אותו רבי חיים ויטל. הוא מספר שהאריזל אמר לו שהוא לא מצליח ללמוד, הוא לא מצליח להבין, כי הוא כועס בצדק. הרי תקופה שהאריזל ניסה ללמד תורה את רבי חיים ויטל, ולא הצליח. שרבי חיים ויטל הוא הצינור שמביא את התורה של הארי לעולם. ותהוא בסוף היחידי שהבין אותו. וכל מה שיש לנו היום, ויש לנו הרבה, אין סוף. זה הכל מהצינור הזה. אבל הצינור הזה היה חסום. למה היה חסום? הוא מספר שם, הוא מתאר את הסיפור. הוא מספר ש... הארי ניסה ללמוד אותו, והוא לא קולט. הוא לא מצליח לקלוט. אז הוא אומר לו, תדע למה אתה לא קולט? יש פסוק שאומר, טורף נפשו באפו. אדם יכול לטרוף את נפשו בקאסו. ולמה אתה מתכוון? הוא אומר, אני אגיד לך, אתה יושב, לומד עם הבן של אחותך, אחיך, משהו כזה. הוא לימד מישהו תורה, כן? ואותו מישהו היה שובב, או שובב סופר, או פלוס פלוס, שובב רציני, כן? וכדי ללמד את התורה, אז רבי חיים ויטל היה כועס עליו, מקפיד עליו, לשם שמיים כמובן, כן? הכל לשם שמיים. מקפיד עליו לשם שמיים, כועס עליו לשם שמיים. אומר לו הארי, בגלל שאתה כועס עליו לשם שמיים, אתה מרוויח שהוא לומד תורה. אתה מאבד את כל הנפש שלך. אתה לא יכול ללמוד. אז בבוזניים מה הרווחנו?
היינו יכולים להפסיד את רבי חיים ויטל. זאת אומרת, כל תורת הארי היינו יכולים להפסיד. למה? כי הוא כועס בצדק על מישהו. מסקנה? אל תכעסו אפילו אם זה צדק. זה המסקנה. אל תכעסו אפילו אם זה צדק. הייתי שותף כמה פעמים בסיפורי גירושים. הייתי נוכח, כאילו, ליוויתי. ממה זה מתחיל? כלום. לאיפה זה מגיע? לאסון רב דורי. כי יש שם אין סוף דמעות, ואין סוף צער, ואין שם הפסד אין סוף הפסד כלכלי. ואין סוף נזק לילדים, והנכדים אולי גם. כאילו, פגיעה רב-מערכתית. מאיפה זה מתחיל? עם משהו מוצדק, קטן. כאילו, הוא אומר לו, אתה בכעס אחד טורף את נפשך. כן, מאבד טובה הרבה. אדם, לכן, אחד ההחלטות שאדם צריך לקבל החלטות עכשיו, לפני שהוא מתחתן, אני לעולם, בחיי הנושאים שלי, לא יחס. יעמוד בזה? אפילו אם יעמוד 50% זה שווה. יעמוד 80% עוד יותר שווה. יעמוד 100% הכי שווה. וזה צריך להיות כאילו התנאי של החתונה שלכם. עם מי אני מתחתן? עם מי אני מתחתנת? עם מישהו שזאת ההחלטה שלו. אנחנו הולכים לחיות בגן עדן. זאת ההחלטה, גם אם זה יהיה בחדר אחד. אנחנו נחיה בגן עדן. כן. יכול להיות שיש בנו את הכעס, כאילו במקום של נקבע בנו מה צודק לצודק, מה צריך לראות ככה או כך, כאילו מה נכון ולא נכון, ואז הדבר כאילו גם יכול להיות כתגובה לנציאות שנראית בבקינה, כאילו. לא. אני אומר, הכעס הוא מוצדק. הוא מאוד מוצדק. לא אומר, אני ביקשתי חביתה וקיבלתי אורז. לא, למה את לא תעשי מה שביקשתי? או להפך, למה... כולי, יש לי את זה, סתם אמרתי בדיחה. אבל יכול להיות גם כעסים מוצדקים. כמו הסיפור של רבי חיים ויטל, זה כעס מוצדק. תעשה את הדברים בלי כעס. לא שאין דברים שצריך לברר אותם בחיי נישואים. בדיוק שיש דברים שצריך לברר אותם בחיי נישואים, וצריכים לדבר וללמוד יחד וכן להתקדם, החיים מתקדמים. זה לא שאנחנו עושים פה הפדת כוחות, אני חצי בית, את חצי בית. לא, אנחנו כן מתמודדים עם שאלות, אבל בלי כעס. איך יודעים מה כעס? מה? איך יודעים כאילו להבדיל בין הכעס לבין הבירור לבין לדבר כאילו? כעס הוא מעבר את העיניים. כעס גורם אדם לעשות דברים שלא היה עושה אותם ב... כעס מציף את הנפש. זה יכול לגרום אדם שנאה. כעס. כן? אנשים לפעמים בכעס קורא הכלים בחמתו. אני פשוט קראתי לפני איזה זמן סיפור על שני אנשים. את מכירה, יש סיפורים כאלה הרבה. רב הוא על החנייה, הוא הוציא אקדח, היה אקדח השני. סיפורים ידועים. קורה. איך זה יכול להיות? מה, אתה משוגע, אתה מוציא אקדח, אתה יודע שיקחו אותך לכלא, אתה תשב כל החיים שלך בכלא. אני פעם פגשתי מישהו, שרג את אשתו, ודיברתי איתו, והוא אומר לי, היה מגיע לה. היה מגיע לה. כן, הוא סיפר לי איזה... הרגיז אותו משהו. היה מגיע לה. הרג אותה. קברו אותה מתחת לאדמה, כיסו אותה בחול, שמו עליה מצבה. אמיתי. הכעס... הרגיז אותו. שימש לדעת אותו. לא משל, לא מישהו סיפר לי. פגשתי פנים אל פנים. זה הכעס מוציא את אדם משיווי משקל. הוא מקבל החלטות, וההחלטות שלו הן נוראיות.
הוא בטוח שהוא קבל, ברגע שהוא כעס, הוא בטוח שהוא קבל החלטה נכונה. גלפי אחרי שהוא כעס, נרגע, הוא בטוח שהוא קבל החלטה נכונה. אבל זה... זה דבר נורא. יש חברות שזה צורת חיים. כעס, מכות, אלימות. אלימות פיזית או אלימות, כל סוג. כל סוג שהוא. אנחנו הפוך. אנחנו אומרים, אפילו לא כעס בלב, אפילו לא. קפדה קטנה בלב, גם זה לא. נקה את הלב שלך. אפילו לא קפדה קטנה בלב. עכשיו, זה עושים אמונים מהיום. מהיום עושים אימונים, אני מהיום מתאמן, אני מהיום מתאמנת שלא יהיה לי קפדה על כלום. שום דבר, אני משחרר את כל קפדה, משחרר כל קפדה. אם יש לי מה לברר, אני אברר, לא שאני הופך להיות עציץ. לא, יש לי מה לומר, יש לי מה לומר, אבל לא מתוך כעס. להגיד לכם שאפשר להחזיק איזה 100% מהזמן ו-100% מהחיים? יכול שאפשר. אני גדלתי בבית שראיתי אדם לא כועס. שאני עצמי אף פעם לא כעסתי, הלוואי והייתי יכול לומר לכם ככה. לא יכול לומר. אבל אני יכול להגיד לכם שכל פעם שכעסתי, הצטערתי אחר כך. ואני אומר לעצמי, אל תיתן לעצמך לכעוס. וגם אם זה קורה, תעצור, אל תשאב לזה. והכי חשוב, בבית, במיוחד, אדם צריך לדעת בבית, אדם צריך להתפלל לזה מהיום. בבית שלי תהיה הארת פנים, בבית שלי תהיה עין טובה. בבית שלי לא יהיה לשון הרע. בבית שלי יהיה לשון הטוב, יהיה לב טוב. זה עבודה, כי לפעמים אנשים סוחבים בלב, כל מיני מהירויות מדורות קודמים. מהסיפור ההוא, מהסיפור ההוא, מהסיפור ההוא. עכשיו, בחיי נישואים זה... יש אין ספור סיבות לסחוב מהירויות בלב. פגשתי כבר מספיק זוגות, שעשיתי שלום בית. היום אני לא עושה שלום בית, כי אין לי זמן פשוט. אבל כשהיה התקופה שהייתי עושה, אתה יושב עם זוג, 20 שנה אחרי החתונה, אתה קצת מקלף את הצבע, בשנה השנייה של החתונה, היה, והוא אמר לי ככה וככה, אנחנו כבר 20 שנה אחרי החתונה, היא עוד זוכרת מה בשנה השנייה של החתונה. לחילק. זה תוקע אותה. היא קמה עצובה, ישנה עצובה, כי בשנה השנייה של החתונה, והיא שמה לו יותר מלח באוכל ויותר סוכר ופחות סוכר בקפה. כי בשנה השנייה שלו חתונה, וגם בשנה השלישית היה משהו, גם בשנה הרביעית היה משהו. בסוף, אדם הולך לבית חולים, כאב לב. צריך ללמוד לשחרר. אני מספר לכם סיפורים, לא סיפורים ששמעתי, אלא סיפורים שראיתי. עכשיו, אם לא משחררים את זה, אתה יכול לפגוש אדם הכי נורמטיבי בחיים, הכי אינטליגנט, הכי מוכשר, הכי חכם, הכי. כשהוא מגיע הבית, הופך להיות, הוא ואשתו שני תרנגולי הודו. למה? כי הם לא משחררים את התינה שהייתה מלפני 50 שנה. אני צריך לדעת כל פעם שחרר, שחרר. שחרר, כי בחיים מסוימים זה מצטבר. קורה. הבעל נכנס הביתה, הוא לא שם לב, מהבחוץ, עם בוץ, דרך על הסלון שאשתו בדיוק עכשיו שטפה. בטבע הוא מרגיז אותה, ובצדק הוא יוצא. וואו, לא שמתי לב, הייתי בדיוק במשיכת טלפון. יש לו תירוצים טובים. נו, אז מה, עכשיו יסחבו את זה 50 שנה? אבל יש כאלה שסוחבים את זה 50 שנה. פגשתי אותם. עכשיו, אין ספק שיקרו אירועים שהבעל הרגיש את אשתו, ויקרו אירועים שאשתו תרגיש את בעלה. והעבודה הרוחנית היא לשחרר. הרי אני מוכל וסולח,
לכל מי שחטא כנגדי, ודאי מול אשתו אדם חייב לשחרר. אישה מול בעלה חייבת לשחרר. הרי אני יכול לסולח, גם אם אדם לא יכול למחול לסולח כל העולם, מול אשתו חייב. מול בעלה אישה חייבת. ולהגיד אדם, טוב, זה יושב אצלי בלב, אני לא נותן לזה ביטוי. אין דבר כזה. שחרר מהלב. שחרר מהלב. אני אומר לאנשים לפעמים, גם אם זה לא מוצדק, זה כדאי. גם זה לא מוצדק, אני לא, איך אני אשחרר? הוא עוד נכנס עם הבוץ, אמרת, לא נכנס עם הבוץ, נכנס עוד פעם עם הבוץ. אז הוא לא למד, אני צריך להסביר לו, שלא נכנס עם הבוץ לסלון. מוצדק. גם זה מוצדק, זה לא שווה. כי את השינה עצובה, כמה עצובה? גם את לא שמה לב, זה... מוסיף לך קמת בפנים. לכן שחרר. לא באנו לעולם הזה בשביל לחוס. לא באנו לעולם הזה בשביל הריב, לא התחתנו בשביל הריב. אם להחלטה, אנחנו רוצים שכינה בבית. פשוט שכינה בבית. רוצים ברכה בבית, רוצים אור בבית, רוצים ילדים שיגדלו באור. וזו המסקנה. זה מה שאומר הארי לרבי חיים ויטל. אם אתה מצליח להתגבר על זה, והוא הצליח הארי לרבי חיים ויטל להתגבר על זה, אז יבוא דרכך אור גדול. זאת אומרת, אתה לא מפסיד כל הנפש שלך. לא טורף נפשו באפו. וזו ההחלטה שלא צריך לקבל מהיום. עוד לפני הדייט הראשון. החלטה. אני מתחתנת עם מישהו שזו ההחלטה המשותפת. כי בסוף זה... עוד איזה עצה שלחי נשואים, שמעתי אותה מאמא שלי, ממש עצה זהב, שפגשתי הרבה מאוד אנשים שלא עשו אותה ונכשלו, הרבה שעשו אותה והצליחו, זה ללמוד עם האישה, לדבר איתה דברי תורה. זה מפתח גדול לסוג של חיבור. שהחיבור הוא לא רק על הרקע איזה מנה נעשה בשבת או אחת בוקר, ואיזה צבע יהיה למקרר, וכולי, ועוד עניינים חומריים אחרים, אלא גם תקשור נפשי, דו-שיח עמוק, דו-שיח מחבר. כי בסוף מי שמסתכל על שבע ברכות, רואה ששבע ברכות הן לא רק עסוקות באהבה והחמאה פעולה ורעות, אלא גם ביעדים, יש לנו יעדים משותפים, יש לנו חזון. כמשפחה יש לנו חזון, ובאין חזון יפרע עם. אז גם במשפחה זה ככה, אם אין החזון למשפחה, נפרעת המשפחה. זאת אומרת, משפחה חייבת שיהיה לה חזון. יהיה לה יעד, יהיה לה מטרה, יהיה לה אידיאל, יהיה לה... זה יכול להיות אידיאל של לעזור לאנשים, זה יכול להיות אידיאל של... אני מכיר הרבה משפחות שיש להם אידיאלים קטנים, או אידיאלים גדולים, אבל זה לא משנה, כל אחד עם האידיאלים שלו. משפחה שעוסקת בגמח כזה, ומשפחה שעוסקת בהפצת שמירת הלשון, ומשפחה שעוסקת... חזון. הפסוק אומר, בין חזון לפרע, עם שלם, אם אין לו יד, הוא מתפרק. הוא הופך להיות כל אחד לעצמו. גם משפחה, אנחנו רוצים להתחבר למשפחה. לכן בתוך שבע ברכות, אנחנו אומרים, מהרה, השם אלוקינו, וישמע בערי יהודה, וחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל... מה זה קשור? איך הגעת לירושלים? דיברת על חתונה. למה כל החתונה היא שזורה בירושלים? כי מה שמחבר אנשים זה היעד. יש יעד משותף, אז היעד המשותף הוא עוזר לנו, מגבש אותנו. אני צריך לזכור את זה, אז ללמוד ביחד, לייצר יעדים משותפים יחד. אלה כמה עצות לחיי נישואים. איך אמר פעם מישהו, ובצדק אני חושב, מלמדים אנשים בבית ספר,
8 שנים או 12 שנים, לומדים אותם מתמטיקה, פיזיקה, ביולוגיה. את הדבר הכי חשוב, שאין יותר חשוב ממנו, את זה לא לומדים. זה הכי נשואים. אני יודע שכיום כבר כן מלמדים, אבל באמת זה, איך כותב הרמח"ל בהקדמה לסדרת ישרים, לפעמים אנשים עוסקים בחוכמות שאין להם, אין להם בהם שום תועלת. אבל בדבר הכי חשוב של החיים, את זה שוכחים. בעיניי, השיעור הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, הוא הדבר הכי חשוב בחיים. הכי חשוב בחיים. אין יותר חשוב ממנו. זה השאלה, איך החיים שלנו הופכים אותם לגן עדן, זה החלטה. וזה קורה. עכשיו אני שוב אספר לכם, אספר את הדברים, כי אני ראיתי אותם. ראיתי את הכבוד שהיה בין הרב אליהו לבין הרבנית. לא יומן. אני יכול לספר לכם סיפורים שאני... לא יומן. אחד הסיפורים, עכשיו ככה, בספר ה-11. סיפור שאני לא יודע אם הייתי עומד בו, אבל אני מכיר אותו, לא פעם. זה יום אחד הרב יצא מהבית לאיזה אירוע גדול שהיה בבניין האומה או משהו. והוא כבר היה לבוש עם הגלימה וזה. והיא אומרת לו, אתה לא הולך. הוא אומר, למה? אתה לא מרגיש טוב, אתה צונן קצת וזה, ותקררת קצת, לא כדאי שתלך. אפשר? אני חושב את החוזר, אני הייתי אומר, רגע, אבל יש איזה 2,000 איש מחכים לי, מה זאת אומרת? איזה 2,000 איש, כמה זה חשוב וזה? זה לא פשוט. אבל זה היה, זה הייתה הצורה. צורת החיים, שאני ראיתי אותה. ראיתי אותה ולא קל לשחזר אותה. אבל זה ברור, כשאתה מסתכל אחורה, אתה מבין מאיפה באו כל המדרגות הרוחניות. עכשיו, ראיתי אותה גם במקומות אחרים. אני זוכר שראיתי אצל הרב צדקה, עליו השלום. הוא היה דוד של אבא. הוא היה כמו סבא שלנו. ראיתי את היחס, את הכבוד, את ה... מדהים לראות את זה. ואתה אומר, איך אנשים עשו כך הרבה בעולם? עשו מהמקום הזה. אין כלי מחזיק ברכה. אלא השלום, לכן אנחנו מברכים עליו, מתפללים עליו, משקיעים עליו, ובסוף, בשורה האחרונה, זו החלטה, שאדם מקבל אותה עכשיו. עכשיו מקבלים אותה. ומי עכשיו מתאמנים עליה? לשחרר קפדות. מי היום? על חבריי, על חבריי. אני מכיר מישהו, יש לי חבר, אומר, אין אדם אחד בעולם שאני בכעס איתו. אני לא יכול לומר את זה, אבל אני מכיר, יש לי חבר כזה. הוא אומר לי, זה עבודת חיים שלו. קיבל על עצמו את זה פעם אחת, אומר, אם מישהו כעס עליי, אני הולך עליו באותו יום, אני משחרר את זה. שלא, זו זכות. אני משתדל, תמיד אני מצליח, אבל אני רק אומר לכם שזה עבודה. העבודה, עבודה נפשית, וזה בסוף כל החיים הם נערכים על פי ההחלטות האלה, כי הם מפתח החיים. ראיתי כבר, ראיתי אנשים שאין להם את זה, יש להם כל הון שבעולם ואין להם כלום. ראיתי אנשים שאין להם פרוטה לפרוטה, יש להם את זה, יש להם הכל. זהו, עד כאן דבריי. ומכאן שאלות. פעם ראשונה? הרב, יש לך כזה טיפים גם כזה, הדרך כאילו, לפני... טיפים איך מוצאים את החתן. איך מזהים אותו. יש לנו, זאתי פעם על זה שיעור פה, על איך מוצאים את החתן, איך יודעים שהוא החתן. בגדול, זה מורכב בשני דברים שהם בסיסיים. קודם כל לב, להרגיש שיש אהבה. כי יכול להיות החתן הכי טוב בעולם, אם אין אהבה זה לא, זה לא, זה לא נכון. זה צריך להיות גם אהבה. וגם לבחון את זה מבחינה שכלית.
אנחנו באותו יד, אנחנו באותו כיוון פחות או יותר. הדרכים שלנו משתלבות, מצטלבות, הן כאילו גורמות יחד. גם לראות שזה מתאים שכלית וגם לראות שזה מתאים לבבית. אלה שני הכללים. וזה המפתח. כי קורה הרבה פעמים שמגיע זוג, חתן, קנה, היא מצוינת, אין יותר טובה ממנה, אבל אני לא אוהב אותה. או להפך. אם אין לב, זה לא מתחתנים. ההנחה אומרת, ואהבת לרעך כמוך. אלה שני הכללים הבסיסיים. צריך לשים אליהם לב. לפעמים האהבה מתעוררת אחרי כמה פגישות, אבל בסוף זה חייב להיות, נגיד, אחרי חודש. זה חייב להיות כבר. אם זה לא קיים, אז נפרדים ושלום. כן? צריך לשים לב לזה. וגם צריך לשים לב ש... העולם הוא רצו ושוב, זאת אומרת, גם אם אוהבים, אז לא אוהבים כל הזמן באותה צורה. זה לא קו ישר. זה היום אוהבים פחות ומחר אוהבים יותר. יש קיץ ויש חורף ויש יום ויש לילה ויש... זאת אומרת, זה כמו פעימות של לב. זה לגיטימי. וגם אחרי נישואים, זה לא תמיד, גם באירוסים, זה לא תמיד הכל קו אחד ברצף אחד. יש רגעים של דאון, יש רגעים של איי, יש רגעים של... ואם זה ככה, זה אמיתי. אם זה אמיתי, אז יש לנו את האפשרות לבדוק את זה. אם מרגישים כל הזמן באיי, משהו פה משחק. זה לא יכול להיות. ועשורים, בחיים נישואים אין משחק. וגם לא בהיכרות, בדייטים, אין משחק. תשמע, כמובן, הפגישות הראשונות, כל אחד בא עם הפוזה שלו, בסדר. ותסרוקת וכו', ועם העניבה, בסדר. אבל זה התחלה, אבל זה אמור לנשור באיזשהו שלב, ואנשים מדברים בכנות. ברור, זה לא חידוש. בהצלחה, שיהיה לכם את הבתים הכי מתוקים בעולם, הכי מאירים בעולם, הכי אוהבים בעולם, הכי שמחים בעולם. ילדים הכי טובים שיש. בהצלחה.